שלום ספורטאים ללא פשרות, היום אני רוצה להדגים לכם 4 תרגילים לחיזוק עמוד השדרה. תרגיל מספר ראשון זה כיפוף מרפקים מאחורי הגב. שלבי קושי: מצח ברצפה למי שיש בעיות עם צוואר, אפשר להחזיק ראש ברצפה. קושי מספר 2 זה להרים ראש למעלה. וקושי מספר 3, כאשר אנחנו מרמים גם חזה מהמזרן. תרגיל מספר 2 זה יד הרחקה, גם אותם תנאים. לשים לב רק שהרגליים כל הזמן יהיו דבוקים על הרצפה, אנחנו לא מעלים רגליים בתרגיל הזה. תרגיל מספר 3, אנחנו מבצעים הרחקה בו זמנית עם שתי ידיים נגיעת ישבן, גם ראש למעלה, וגם אפשר לבצע את זה עם להרים חזה מהמזרן, שזה מבצר עוד יותר עומס על השרי גב. ותרגיל רביעי, אנחנו עושים נתיחות. נתיחה יד קדימה, למי שלא יכול להחזיק אותם באוויר אפשר להניח על הרצפה, ויותר קשה כאשר אנחנו עושים את זה באוויר, יד נתיחה. המלצה שלי זה לעבוד 5 דקות במשך 30 שניות עבודה כל תרגיל ו-10 שניות הפסקה, ואז לעבור מספר סיבובים כל תרגיל. בסוף האימון נתיחה של כדקה, דקה וחצי. שיהיה לכם בהצלחה.